הידיים, למעלה הידיים. ושתיים יורד למטה. להכין את הידיים על הראש. ידיים על הראש. ולצעוד. צעדים. אני צועד בלוש. אחת, לשתוח. צידה הידיים. אחת, קדימה. אחת, ידיים על הראש. אתה גם לא יכולה לדעת את זה וגם לשיר. אחת, שתיים, שלוש, כמו חיילים, לצעוד. אחת, מההתחלה, למעלה, לחפש את השמיים. ולחפש את הכסף ברצפה, אולי נמצא משהו. אחת, שתיים, שלוש, ידיים על הראש. אחת, שתיים, לצעוד כמו חיילים. הצידה, וכולם שרים. ידיים אחת ושתיים, קדימה ידיים. אחת, שתיים, שלוש, ידיים על הראש. אחת, שתיים, חיילים צועדים.